היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז בסרטון של היום אנחנו הולכים לעשות משהו שמלא זמן לא עשיתי. פעם הייתי עושה מיליון סרטונים של זה. היום אני הולכת לנסות כל מיני טריקים מוזרים, אבל הפעם אני הולכת לנסות כל מיני טריקים מוזרים שראיתי בטיק טוק. כי מסתבר שיש שם מלא טריקים. אז מצאתי לכם טריקים ממש מגניבים, והם נראים גם מאוד קלים, אז זה לגמרי דברים שאתם יכולים לנסות, ואולי זה יעזור לכם או לא, אני לא באמת יודעת עדיין. ואומייגאד, חזרתם לבית ספר, אני רוצה לאחל לכם באמת מלא בהצלחה. תזכרו שציונים לא מגדירים אתכם, אני מאמינה בכם שאתם תצליחו, ותספרו לי בינתיים איך עובר עליכם הבית ספר, אני מקווה שעובר טוב. בואו ננסה להגיע ל-7,000 לייקים, למרות שנראה לי שזה לא יקרה, אבל לא משנה. ואם אתם אוהבים את הסרטונים שלי ואתם עדיין לא רשומים לערוץ, אז אתם מוזמנים חברים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. ואגב חברים, כמו שכבר סיפרתי לכם, אני חלק מהשגרירים של סמסונג, שזה ממש מרגש אותי. מי שצופה בי כבר מלא זמן יודע שזה תמיד היה החלום שלי. אז מי שראה בטיק טוק, הוצאנו ממש לא מזמן סאונד מיוחד עם ריקוד, וקוראים לסאונד הזה סינגל טייק. עשיתי אותו ביחד עם שי יום טוב התותח, אז אני ממש אשמח לראות את הדואטים שלכם. אז כל מי שיעשה דואט אני אעשה לו לייק. ולמי שלא יודע מה זה סינגל טייק, אז סינגל טייק זה בעצם אופציה שנמצאת בגלקסי S20, שאתה בעצם מצלם בלחיצת כפתור אחת, ואתה בעצם מקבל כל מיני אפשרויות. אתה מקבל גם בצילום של פריז, גם בצילום של וידאו, של פילטרים של אימוג'ים שונים, בומרנג, ואתה בעצם יכול לבחור מהם, ואחרי שאתה מצלם זה נטען לך, ואז אתה רואה את כל האפשרויות השונות שאמרתי. וזהו, אז אני מחכה לראות את הדואטים שלכם. כמובן ששמתי לכם קישור לסאונד בטיק טוק שלנו בתיבת מידע למטה. אוקיי, בוא נתחיל בסרטון. אז הטריק הראשון הוא מאוד קשור אליי, ואני מאוד מתחברת אליו, כי יש לי משקפיים. כל מי שיש לו משקפיים בטח יבין אותי. בעיות של אנשים עם משקפיים. זה כל כך מעצבן לשים מסכה כשיש לך משקפיים. כי זה פשוט כל הזמן מסתבך עם המסכה, המשקפיים כל הזמן נופלים, ויש עדים על המשקפיים, ובקיצור, לא כיף. אם הבנתי נכון, זה אמור להחזיק לי את המשקפיים, ואז גם לא יהיה עדים, נכון? כן? אז השלב הראשון זה פשוט לקחת את המסכה, לשים על הפנים, לעשות כזה כפל, ככה? ראיתם את הסיבוב שעשיתי פה? וויפ! לשים על האוזניים. וואי, זה הרבה יותר נוח ככה, אומייגאד. ואז אני כאילו לוקחת את החלק הזה ומקפלת אותו ככה, כנ"ל בחלק השני, ואני נראית כמו ברווז. להצמיד לאף שלי, יש פה ברזל למעלה. והשלב האחרון זה פשוט להרכיב את המשקפיים. אומייגאד! יואו, זה יושב לי בול על המסכה. אין עדים! אומייגאד, זה עובד! איזה מגניב! אני הולכת לנסות את זה כל הזמן מעכשיו. א', המשקפיים שלי לא זזים בכלל, וב', אתם רואים? אני מנסה לעשות עדים, ובקושי יש. Here's a life hack to fold a t-shirt in under 2 seconds. Here's point A, B, and C. Pinch at point A and B, and take A over to C. Then shake, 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 and lay it down flat like so. Now you have a pile of freshly folded t-shirts. הטריק הבא זה קשור לבגדים. איך לקפל בגדים? זה טריק שמאוד יכול לעזור לי, כי ניקיטה שעכשיו מצלם אותי יודע שאני גרועה בלקפל בגדים. אני מקפלת כמו חמור. וואלה, העלבתי עכשיו חמורים, יש לי הרגשה הם מקפלים הרבה יותר טוב ממני. יש לי פה חולצה של ניקיטה. בואו נקפל את זה לפי הטריק. אז שמים את החולצה ככה או הפוך? ככה. יש לי פה A, B, C. אני צריכה לצוות את חלק A וחלק B. וואי, זה מסובך, אני לא יכולה. ולקחת את חלק A ל-C. שייק, שייק, שייק. למה יש לי הרגשה שקיבלתי את זה ממש גרוע? אוף, די, אני לא מצליחה. רוצה אתה לנסות? תחזיר לי למקום, אני אתן לך דגשים. תניחי. ככה? כן, ותקפלי. ככה? בול. וזהו? את רואה? יא! טריק עובד! אומייגאד, תראו איזה יפה קיפלתי, חברים! מושלם! עכשיו ניקיטה יקפל את כל הבגדים. 3 food hacks I've learned since starting TikTok. Don't need this.
this. One, how to store your purse. אז הטריק הבא זה בעצם איך לסגור שקית של לחם. אז חברים, מסתבר שאתם לא צריכים את הדבר הקטן הזה ש... הוא ברזלי, איך קוראים לדבר הזה? לא, אני לא יודע. יש איזה בדוק שם, אם אתם יודעים תגידו לי. בכל מקרה, אתם לא צריכים את זה, אז תעיפו את זה. אני אחרי זה הרים, אל תדאג. אני צריכה פשוט לסובב, ככה, לסגור את זה. לוקחת את החלק למעלה, את הפתח, ומכניסה אותו לבפנים. ככה. וואי, זה עובד! כמובן שאני אחזיר את זה, כי לא איבדנו את זה, אז כאילו, בשביל מה? אבל... הטריק עובד. וואי, בינתיים כל הטריקים עבדו, אני די בהלם. אז הטריק הבא שלנו זה בעצם, אם יש לכם חולצה ענקית ובא לכם להפוך אותה לחולצת בטן, אז כל מה שאתם צריכים זה פשוט שתי גומיות. זה המרץ שלי, אם אתם רוצים, קישור בתיבת מידע למטה. אני בעצם לוקחת את החלק הזה, צד שמאל, וקושרת. לוקחת את הגומייה השנייה וקושרת בצד ימין. ואני לוקחת את שני הצדדים האלו ומכניסה לבפנים. וגבירותיי ורבותיי, קבלו. וואי, זה ממש עובד. זה נראה טוב? זה נוח? לי זה נוח. פה, בצדדים, זה נראה, כאילו רואים שיש פה משהו. כן, כי השתמשתי בגומייה גדולה, תשתמשו בגומייה קטנה. אבל זה נוח, כאילו אני לא מרגישה את הגומיות. אוקיי, הטריק עובד לטריק הבא. אז הטריק הבא זה בעצם טריק עם גרביים. אתם לא רוצים שיראו את הגרביים כשאתם נועלים את הנעליים. מעבירה. מעבירה ככה, מעל. זה מובן כאילו שזה... אוי, הקמתי את הרגל. אוח, זה ממש לא נוח. מה? זה נראה ממש גרוע. זה נראה מכוער, וזה לא נוח בכלל. אז נכון, זה נראה כמו נעל? כן, זה מזכיר. בואו נראה אם רואים את זה. וואלה, לא רואים, חברים. הטריק הזה עובד, אבל בואו נראה אם זה נוח. זה מרגיש כאילו אני דורכת על אבן. אני לא אוהבת את הטריק הזה, הוא כן עובד. ניקיטה רוצה לנסות בעצמו. יש לי הרגשה שאני אצליח. טה-טה-טה, אם הוא יצליח, טה-טה-טה-טה. מה אתם אומרים, כן או לא? אוי, זה נראה מזעזע. כאילו, נראה לי זה מה זה חרטה, תראו איך זה נראה. איי, תוריד את זה. שיש להם מכנסיים ארוכים יותר מדי ועבים למטה. פשוט לקחתי את המכנסיים של ניקיטה, שכמו שאתם רואים זה ענק עליי. וכל מה שאתם צריכים זה פשוט שתי גומיות. עכשיו, הטריק הזה זה טריק שאני הייתי עושה כל הזמן בצבא. למעשה, כל לוחם או כמעט כל חייל עושה את זה. מה שכן, הם טיפה שינו את איך שעושים את זה. זה עדיין על אותו קונספט. פשוט הייתי לוקחת את הגומייה, מכניסה. הם עשו את זה עם נעליים, אני תמיד עשיתי את זה לפני שנעלתי נעליים. אופס, קראתי את הגומייה. בשביל זה צריך גומייה טובה ולא גרועה. נוריד את הנעליים, אני לא מבינה למה היא עשתה את זה עם נעליים. לפי הטריק שלהם צריך לקפל. ואני לוקחת את הגומייה ושמה מעל הכיפול שלי באמצע. ואז אני עושה ככה. וואו, איזה סיבוך, הם עושים את זה הרבה יותר מסובך ממה שאנחנו היום עושים. ומעבירה ככה, ואז זה נראה ככה, ואז אני בעצם מסובבת ומכניסה לבפנים. אוקיי, זה עובד. וואי, שלהם הרבה יותר גרוע. כאילו, הטריק הזה עובד, אבל הוא ממש גרוע. אני אראה לכם איך אנחנו היינו עושים את זה בצבא. לוקחים את הגומייה, מכניסים, מעלים למעלה את המכנסיים, שמים נגיד פה. מורידה את המכנסיים, מוצאת את הגומייה איפשהו בפנים ומתחילה לקפל ולהכניס לבפנים את כל המכנסיים. תראו איזה מושלם, זה פי אלף יותר נוח ויפה ממה שהיא עשתה וזה הרבה יותר קל. אז הטריק הזה עובד, אבל הטריק שלי עובד הרבה יותר טוב. אני מרגישה כאילו חזרתי לצבא עם הטריק הזה. עם ובלי. איזה חלק יותר אהבתם. זה היה הטריק האחרון, חברים. טוב חברים, אז אלו כל הטריקים שלי להפעם. נראה לי שכל הטריקים עבדו, לא על כולם עפתי, אבל לא משנה. אז כדי שאני אדע אם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו בתגובות למטה, טריקוש מיקוש. אז מקווה שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!